חג שמח, אדוני ראש הממשלה. חג גדול לעם ישראל ולמדינת ישראל. חג של הסכמים, שני הסכמים ממדינות ערביות, מתנה לעם ישראל לראש השנה. אני חושב שזה גם שינוי של נקודת תפנית בהיסטוריה. והנקודת התפנית היא שבעצם נשבר הווטו הפלסטיני, שבמשך רבע מאה שנים מנע מאיתנו להשיג שלום עם מדינות ערביות. ועכשיו שהסכר הזה נפרץ, תשים לב, זה לקח לנו 26 שנים לעבור מהסכם השלום השני של ישראל עם מדינה ערבית להסכם השלום השלישי. זה לקח 29 יום לעבור מהשלישי לרביעי, וזה שינוי גדול מאוד. זה תחילת התהליך של התפייסות או סיום הסכסוך של ישראל עם מדינות ערב. ותבואנה עוד מדינות, כפי שהנשיא טראמפ אמר. עובדים על זה. כן, הנשיא דונלד טראמפ אמר שיש עוד חמש מדינות נוספות בתור. אפשר לשער אולי בגלל הקשר ההדוק בין בחריין לסעודיה, העובדה שסעודיה מאפשרת עכשיו לטיסות ישראליות לעבור מעל שטחה, שסעודיה היא המדינה הבאה בתור? קודם כל, אני מניח שסוריה לא תהיה המדינה הבאה, לא בשלב הזה. אבל אתם שמתם לב שלפני שנתיים וחצי, סעודיה אפשרה למטוסים שמגיעים לישראל מהודו וחוזרים לשם לטוס מעל שטחה. אתם מבינים, זה לא קרה במקרה. זה קשור בהרבה מגעים שאני לא יכול לפרט שאני מעורב בהם במהלך השנים. אבל המטרה שלי הייתה כל הזמן לפתוח את העולם הערבי ולשבור את האמירה הזאת שכולם הנהנו אחריה, כמו עדר כבשים. רק לפני חודש אמרו את הדבר הבא, אמרו, ישראל לא יכולה להגיע להסכמי שלום עם המדינות הערביות בלי שתקבל את התכתיבים של הפלסטינים. כל התכתיבים שלהם. וברגע שיתקבל את התכתיבים האלה, אז תהיה פריצת דרך לעולם הערבי. אני גרסתי את ההפך הגמור, שהדרך קודם כל הוא לפרוץ אל העולם הערבי, ובהדרגה להביא את הפלסטינים להבין שאם הם רוצים להצטרף למעגל הזה, הם יצטרכו לשנות את העמדות שלהם. זה שינוי. אנחנו קוראים לזה, תמיד קראו לזה אסטרטגיית הפנימה והחוצה, ואני קורא לזה אסטרטגיה החוצה ופנימה. והיום הרבה אנשים אוכלים את הכובע. כן, אין ספק ששורת הסכמי השלום האלו מתקבלים בשוויון נפש בעולם הערבי, שהפלסטינים מאבדים בקרב הזה על התודעה הציבורית, ובכל זאת שמענו את שר החוץ האמירתי מדבר היום על העובדה שהם לא ירדו מהשאיפה שלהם לפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני, להקמת מדינה פלסטינית. אנחנו לא ממש נחשפנו לפרטי ההסכם הזה. איפה ישראל בעניין הזה? תראו את ההסכם, אין שם שום התנויות כאלה. תראו את זה, זה יפורסם. אני מניח שעד שאתם תשדרו את הרעיון הזה, הכל יהיה בחוץ ואין שם התנויות כאלה. זה באמת, זה שלום תמורת שלום. וזה באמת שלום מתוך עוצמה. כי ישראל חלשה, מקובצת, מרכינת ראש ומתנצלת, היא לא הייתה משיגה כלום. באמת לא השיגה כלום. ומהרגע הראשון שאני נכנסתי לתפקיד ראש הממשלה, אמרתי, אנחנו נשנה כיוון. אנחנו קודם כל נבנה את העוצמה, כי העוצמה נותנת לנו בעצם את בעלי הברית, העוצמה נותנת לנו את הביטחון, העוצמה מביאה את השלום. אף אחד לא עושה שלום עם חלשים, זה לא מעניין. ואם עושים איתך, לא מקיימים את זה כעבור חמש דקות. לכן טיפוח העוצמה, להפוך את ישראל ממדינה סוציאליסטית למדינה עם שוק חופשי, לטפח בה את מיזמי ההייטק השונים, לטפח את הטכנולוגיה, את המודיעין, לקחת את שני הדברים האלה, את המהפכה הכלכלית טכנולוגית והמהפכה המודיעינית צבאית, לחבר אותם כדי שמדינות ערב יבואו אלינו, מדינות אפריקה יבואו אלינו, מדינות אסיה יבואו אלינו, כל המדינות של העולם באות אלינו, להפוך את ישראל למעין כוח עולמי. זה מה שמביא את השלום, וזו תפיסה הפוכה לגמרי ממה שהשמאל דגל בו ועדיין דוגל בו. שלום מתוך חולשה, שלום מתוך התנצלות, שלום מתוך תרחמו עלינו, שלום מתוך רחמים. לא, זה שלום מתוך עוצמה וזה עובד. תפיסתך, אדוני ראש הממשלה, שלום תמורת שלום, שלום מתוך עוצמה, מה שאנחנו מכנים דוקטרינת נתניהו. אז האם גם המדינות הבאות שאיתן אתה מנהל שיח ומתקרבות להסכם עם ישראל, יקבלו את אותה תפיסה ויפעלו לפיה? ועוד איך. תראה, לכל מדינה ומדינה יש אינטרסים. אבל עד היום היה אינטרס אחד שדובר עליו. שאנחנו נקריב את האינטרס החיוני שלנו, נגיע לפרברי כפר סבא, פרברי תל אביב,
נעצום את העיניים ונקווה שהפלסטינים יחוסו עלינו. זה בעצם הרעיון של שטחים תמורת שלום. ברור שלא. בשלום תמורת שלום יש לך הדדיות, יש לך מסחר, יש לך השקעות, יש לך ביטחון, חשוב. כל מיני נושאים ביטחוניים חשובים, יש לך נושאים אחרים. אבל הרעיון הזה, שאנחנו נתכווץ לגבולות שאינם בני הגנה, ושאנחנו נקווה לטוב מתוך אותן, מה שאבא אבן קרא, גבולות אושוויץ, זה אני דחיתי על הסף, וזה לקח לי כמה עשרות שנים כדי להנחיל תפיסה אחרת, כמו שלקח לי שנים של מאבק כדי להנחיל תפיסה כלכלית אחרת. ככה אני לקח לי שנים של מאבק כדי להנחיל תפיסה מדינית אחרת. שלום מתוך עוצמה זה השלום היחיד שניתן להשיג, ובסופו של דבר זה השלום היחיד שיחזיק מעמד. מחבלים מעזה שיגרו רקטות במהלך הטקס, משהו שאולי יש כאלה שחשבו שזה לא יהיה כזה מפתיע. האם הם פספסו את הרכבת, או אולי אבו מאזן פספס את הרכבת? תראה, הוא לא מוכן עדיין להכיר בהסכמת בלפור, בהכרזת בלפור, שזה לפני 100 שנים. אז הרכבת נוסעת, רק שהם כל הזמן נשארים בתחנה שהולכת ומתרחקת מהם. חייבים להתייחס גם למה שקורה בארץ. אנחנו עומדים בפני סגר. הציבור בבית יושב ושואל את עצמו איך ייראה המצב בארץ ביום שאחרי הסגר, כשהכל ישוב לסורו, כשההפגנות יחזרו לפעול. איך אנחנו מתכננים לצאת מהמצב הזה? מהי תוכנית הפעולה? על ידי זה שכולם יבינו שכולם ערבים זה לזה. אי אפשר לעשות הקלות לעצמך, כי ברגע שאתה עושה הקלה לעצמך, אתה פוגע באדם השני. אתה פוגע במשפחה שלך, אתה פוגע בסבא וסבתא שלך, אתה פוגע בעצם במדינה כולה. עד שלא נפלים את זה, אז לא נוכל להשתלט על הנגיף. וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. זה קשה, זה לא קל. אני יודע שאנחנו גם פועלים כדי להקל על הקושי הכלכלי, אבל אנחנו הולכים להתאפס. אנחנו לא יכולים. עד היום יצאנו במזל, ולא רק במזל, כתוצאה מהמדיניות שנקטנו, לסגור את המדינה קודם, ואז פתחנו, מנענו את החולים הקשים ואת התמותה הענקית שהייתה במדינות אירופה. אבל הדבר השני, גם פתחנו לפני אחרים, ולכן הכלכלה שלנו נפגעה פחות כחצי ממה שנפגעו הכלכלות המערב. אבל באים הרופאים ואומרים לנו, אתם לא יכולים להמשיך כך לעולמי עד. אז תעצרו לפני שזה מתפשט בצורה כזאת, שגם הכלכלה תיפגע וגם הבריאות תיפגע. ותעשו את זה תקופה מוגבלת. ואז באים הכלכלנים והם אומרים, תעשו את זה בחגים, כי הפגיעה הכלכלית היא הקטנה ביותר. זה מה שאנחנו עושים. זה לא סגר הדוק לגמרי כמו שהיה, שמדברים עליו, אבל אלה מגבלות שמקשות על החיים ללא ספק, אבל שומרות על החיים, בסופו של דבר גם על הכלכלה. אדוני ראש הממשלה, עם ישראל מברך על ההסכם האדיר הזה עם איחוד האמירויות ובחריין. אנחנו רואים את התגובות השמחות והרבות ברשת החברתית, אבל עדיין שאלת הריבונות, שאלה שרבים שואלים. איכן זה עומד? קודם כל, מי שאלה את הריבונות זה אני. בעצם העליתי את זה עם הצוות של הנשיא טראמפ בארבע השנים האחרונות בדיונים רבים מאוד לקראת הצגת התוכנית, שאגב כוללת ונשארה כוללת ריבונות של ישראל על שטחים נרחבים ביהודה ושומרון. זה חלק מתוכנית טראמפ וזה לא שונה. אבל לגבי ההפעלה המיידית של הריבונות, אני תמיד אמרתי שהדבר הזה נעשה בהסכמה אמריקנית. אף ראש ממשלה לא גרס אחרת. והאמריקנים ביקשו להשעות את זה לתקופה מסוימת, והם לא הגדירו בדיוק כמה, אבל אני לא ויתרתי על הרעיון, אני מקווה שנוכל להגיע לזה בקרוב. בינתיים אנחנו לא שוקטים על השמרים. א', אנחנו בונים, מפתחים את היישובים, אבל דבר נוסף, אנחנו בונים הסכמי שלום עם העולם הערבי, זה דבר אדיר. ובסופו של דבר אני חושב שהדרך הזאת תביא לתוצאה הטובה ביותר גם למדינת ישראל וגם לארץ ישראל. רגע לפני ראש השנה, אדוני ראש הממשלה, יש איזה בשורות אולי לעם ישראל השנה החדשה, בתחום המדיני, בתחום אחר? עוד הסכמי שלום, ולא מעט, וגם אני מקווה שנתגבר כבר על הקורונה. אנחנו מתקרבים לחיסון, אנחנו מתקרבים לבדיקות בזק, אתם רואים את זה גם פה. הדברים האלה יאפשרו לנו להיכנס לשגרה עד מציאת החיסון ועד הפעלתו. ואני חושב שהדבר הזה יאפשר לנו לחזור לכלכלה החזקה מאוד שהייתה לנו, ויחד עם ההשקעות של העולם הערבי, צריך להבין שגם באיחוד האמירויות, בבחריין,
ובמדינות אחרות שאני חושב שאנחנו נשיג איתם שלום יותר מוקדם ממה שחושבים, המשמעות הכלכלית היא אדירה. אדירה. זה הזרמה של מיליארדי דולרים, הרבה מאוד מיליארדי דולרים לכלכלת ישראל. זה דבר שכל אחד ירגיש אותו. ירגיש אותו במקום העבודה, ירגיש אותו אגב במוצרים יותר זולים. כי אנחנו הולכים עכשיו לקבל סחורות מאזור הסחר החופשי באיחוד האמירויות, סחורות יותר זולות. זה יגיע לארץ. גם תוכל לקנות יותר זול, גם יהיו השקעות יותר גדולות, גם יהיו מקומות עבודה, רמת החיים עולה. זה דבר שהיה חסר לנו. אנחנו חיים במזרח התיכון, בנינו כלכלה חופשית שבאמת מייצאת לכל העולם, אבל במזרח התיכון עצמו, את האפשרויות של שיתופי הפעולה, של ההשקעות, של המשאבים הכבירים שקיים כאן, שקיימים כאן, כל זה בעצם ב-70 וכמה שנות קיומה של מדינת ישראל לא קיבלנו. עכשיו אנחנו הולכים לקבל את זה. וזו בשורה כלכלית לא פחות מאשר היא בשורה מדינית וגם בשורה ביטחונית. ישראל חזקה, והיא תהיה חזקה עוד יותר בשנה הבאה. אדוני ראש הממשלה, אנחנו מאוד מודים לך. שנה טובה. שנה טובה. גם לכם, שנה טובה.